אז את ערב רוצה שאני טוב. אתחיל? לא, אני מתחילה, את בבקשה. ממשיכה. אז אני אתחיל בזה שאני אגיד שהיום יום הולדת לגדיר. זה הכי חשוב. וזה שגדיר מעבירה מפגש באונוטוק ביום הולדת שלה, והיא גם סיפרה לי על כל היום שלה, שהיא הייתה עסוקה ולא כמוני אתמול שהיה לי יום הולדת, ואני קיבלתי פינוקים בגב ומסעדה בערב, אז אני התעצלתי והיא כן עובדת, אבל היא נהנית ממה שהיא עושה ואני נהנית לראות אותה מה שהיא עושה, כי הכי חשוב שבן אדם ייהנה ממה שהוא עושה, ויש לגדיר חיוך מדהים, וכשהיא מחייכת אז כולנו, לכולנו נהיה טוב לידה. אז זה קודם כל. דבר שני, זה מפגש מספר 29 באונוטוק, ויש לנו אורחת מדהימה, סלב, נורית דבוש, שגידלה דורות של סטודנטים, ויש לה שפע של ידע, ואנחנו זכינו בקורס שאנחנו לומדים כעת בטרימסטר הזה, אתיקה רגולציה, נכון? וממשל. מחר אנחנו אפילו נצליח לראות אותה פיזית, כי עכשיו הבנתי מנורית שבאוגוסט סוגרים לנו את הדלתות של הקריה, אנחנו חוזרים לקוביות, אבל מקסים שאתם פה כולם. המפגש יועבר על ידי גדיר. זהו, אני מעכשיו לוקחת צעד אחורה ונותנת לכם את הבמה. גדיר, בבקשה. אז ככה, היום אנחנו מארחים את נורית דבוש, שרק בשנייה שאמרת לה, זאת קהילה שאנחנו בונים, בשביל שנחזק אחד את השנייה, היא ישרת את יצבה. היא בן אדם כזה. ואם אני מתארת את נורית, אני תמיד אומרת, היא פשוט בן אדם פשוט. וממנה, מחוץ לכל הדברים, תראו איך היא עושה ככה עם הראש, היא בן אדם שפחות, כמה שפחות, אוהב לשמוע כזה. שהוא בן אדם מאוד צנוע, נכון. היא בן אדם מאוד צנוע, וממנה למדתי באמת מה זה ענווה, שזה אחד הדברים שאני אקח תמיד איתי, בנוסף לדברים המקצועיים כמובן. היום נדבר יחסי ציבור, דוברות והסברה בגובה עיניים, על עידן שאחרי קורונה. אז נורית, ברוכה הבאה. גם מיכל, הנה, ברוכה הבאה. אנחנו מתחילים. מזל טוב, גדיר. תודה רבה. היי, מיכלי. מה העניינים? מה נשמע? מה זה? איפה את נמצאת? הנה, אני באונוטוק. לא, אני בבית. את באונוטוק. אהלן. אבל אני באונוטוק. כן. אנחנו מאוד שמחים לפגוש אותך תמיד. איזה כיף. אני אחסוך לכם את החלק של ההצגה הפרטית שלי. אני אציג את זה דווקא אני אציג את עצמי דווקא מנקודת מבט לגמרי שונה. אני מלמד בקריה האקדמית אונו הרבה שנים. מבחינתי הקריה האקדמית אונו היא סוג של בית. אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאני רואה בקריה האקדמית זה דווקא את היחס האישי שמאפשר לי להכיר אנשים כמו גדיר. זאת אומרת, בסופו של דבר זה לא רק שהסטודנטים מקבלים את ההזדמנות להיפגש עם המרצים, הזדמנות שלנו המרצים להיפגש עם סטודנטים וצעירים שהולכים להיות ההנהגה הבאה של מדינת ישראל. אני זוכרת, גדיר תתקני אותי אם אני טועה, אני זוכרת את השיעורים הראשונים, גדיר בחרה ללמוד עם כולם, ולא ללמוד באופן מגזרי, ואני זוכרת את השיעור הראשון, היא ישבה בשורה הראשונה, באמצע, והרימה את היד כל פעם, ואמרה לי, רגע, אבל את צריכה להבין, אני לא מכירה את השוק הזה, אז תסבירי עוד קצת. ככה התחיל הרומן שלי עם גדיר, זה היה בשנה הראשונה, בשנה השלישית כבר פגשתי אותה כשהיא הרבה יותר יודעת, בשלה, למדה, אני חושבת שאפילו יותר בטוחה בעצמה, והקורס של קשרי עיתונות במדיה מושתת על סוג של דיאלוג, בסוף תקשורת זה סוג של דיאלוג, זה מושתת על דיאלוג, וגדיר מאוד בלטה גם ביכולת הוורבלית שלה וגם ביכולת שלה לנתח את המערכת התקשורתית הישראלית, לא מתוך נקודת מבט של אני ערבייה ישראלית, אז אני אגיד את הדברים כך או אחרת, אלא דווקא מנקודת מבט מאוד מאוד מקצועית, קצת מעוף הציפור, והיום, ואני חושבת שבזה מסתכם את כל השליחות שלי, היום בברכתה של מיכל, זכותה של מיכל יאמר, בברכתה של מיכל, אנחנו העברנו יחד קורס בסמסטר האחרון, וזה מבחינתי היה, באמת, מי שהיה רואה אותי אחרי הקורס, לא היה מבין מה זה החיוך הזה, זה כמו של חתול ששתה עכשיו איזה
הצד של חלב, כי ניהלתי דיאלוג עם גדיר, וראיתי איך הסטודנטים מסתכלים עליה, ואיך הסטודנטיות מביטות בה, ומבחינתי זה הסיפוק הכי גדול, בסופו של דבר. אבל תספרו כנראית גם על, על הקבוצה, שזו הייתה קבוצה של, של חבר קבוצה ממזרח של חבר ממזרח ירושלים, לא שלמדנו כל יום ראשון, לי זה עשה חשק גדול ללמוד את השפה הערבית. כן, אז נורית דיברה בפרק של מיכאל. גדיר תרגמה אותה באופן מאוד מאוד אינטליגנטי. וחכם, והיה, באמת, זאת הייתה חוויה, מבחינתי חוויה מענה וכיפית ומעצימה. אני למדתי לא מעט על האוכלוסייה במזרח ירושלים, אבל החיבור הזה בעיניי הוא הדבר המשמעותי ביותר בפעילות שלי בקריירה האקדמית אונו. זאת אומרת, אנחנו לא מסתפקים בללוות אותך כשאתה סטודנט שלנו, אנחנו רואים בעצמנו סוג של מנטור גם כשאתה יוצא החוצה וגם כשאתה מתראיין וגם כשאתה עובד ושיש לך איזושהי סוגיה או בעיה או משהו כזה, אז אנחנו פה בשביל להיות עם הסטודנטים האלה, עם הבוגרים שלנו, ובחינתי זה מסמל בעצם את הכל. אבל אם אנחנו ככה חוזרים לנושא של הקורונה וההסברה וכל מה שקשור בזה, לפני כן אני רוצה לקחת אתכם למקום אחד שיבהיר איך השתנן. אתמול הלך לעולמו באופן מפתיע אחד העיתונאים הטובים ביותר שהיו במדינת ישראל, רוני דניאל. זה היה היום מאוד מאוד עצוב. אני מניחה שכולנו עצובים, הייתה לי היכרות אישית עם רוני, מיכל, אם את רוצה להגיד גם על זה משהו, אז אני אשמח. ואני חושבת שהוא היה באמת אחד העיתונאים המבריקים שהיו פה, אבל הכי חשוב, ואני מניחה שראיתם את זה אתמול לאורך היום, הוא היה ככל הנראה אדם טוב. וברנדו טגניה, כשהוא דיבר עליו, אז הוא אמר, כשהגעתי למערכת, אני, אני ממס, האיש הקטן, רוני דניאל, עטף אותי ואמר, אין לך מה לדאוג, אני אשמור עליך. אני אשמור עליך, אתה תהיה עיתונאי טוב. ולצד כל הדבר הזה, שבאמת מדובר באחד האנשים האהובים והמרתקים שהיו פה, וסגן אלוף במילואים ומח"ט צנחנים, אני מודה שלי הייתה, אני אומרת משהו שהוא לא פופולרי, לי הייתה קצת תחושת חוסר נוחות. כי פתאום הבנתי שיום שידורים שלם, הוא קדש לי עיתונאי של קשת 12. ובמקביל הלך לעולמו אתמול האלוף אביעד פלד, שאני מניחה שהוא עשה דבר וחצי דבר בחייו, והוא לא זכה לזכור. ואני מניחה שלא מעט אנשים קבלי פרס פרסי ישראל לדורותיהם, לא יקבלו אפילו עסקור. אז בעצם, מה קרה לנו? למה גיבורי התרבות שלנו הפכו להיות אנשי התקשורת? למה בעצם, כשמדברים על עיתונאי, ואחרי הכל, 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 וכבודו, באמת, הייתה לי היכרות אישית איתו, היכרות חיובית, אהבתי אותו מאוד, את רוני דניאל, והייתה בין הנוערכה הדדית מאוד גדולה, אבל אני מניחה שאם היו שואלים את רוני דניאל בעצמו, הוא היה אומר, חברים, מה זה הפסטיבל הזה? מה קורה פה? מה זה כל עיתונאי שעולה ומספר את הסיפור שלו, והבכי וההקדשה של באמת יום שלם בסוף לעיתונאי? זה לא משהו שאנחנו רגילים בו. גם לא כשהלכו לעולמם ראשי מדינה כמו אריק שרון או יצחק שמיר, ואני מניחה, הנחת יסוד, ואני חושבת שאני לא טועה, שיבדלו לחיים טובים וארוכים אהוד אולמרט ואהוד ברק ובנימין נתניהו, לא ראה היום שידורים שיעסוק בזה. אז בעצם מה קרה לנו? לאן העולם שלנו הולך? מי הולך להיות ההנהגה הבאה של מדינת ישראל? ההנהגה הבאה של מדינת ישראל היא אנשי תקשורת? התשובה היא כן, קודם כל. חד משמעי. התשובה היא כן. מה שהיה אתמול עם רוני דניאל, זה שיאה של תקופה שמשנה עולם. בעולם הזה הנוכחי, הנושא התקשורתי הוא לא פחות, הוא לא פחות מהביטחון, והוא לא פחות מהחינוך, והוא לא פחות מהכלכלה, ויתרה מכך. כשאתה איש ביטחון בלי המרכיב התקשורתי, אין לך סיכוי להצליח. אתה לא חלק מסדר היום. ותראו מה קורה עכשיו עם יוסי כהן, ראש המוסד. הוא ראש מוסד מוערך, אין ספק. הצד התקשורתי שלו לוקה בחסר, ופתאום מתגלגל פה איזשהו גל של משבר, שיוסי כהן, באמת, כבודו במקומו מונח, סביר להניח שהוא עשה מבצעים מאוד מאוד גדולים,
במשבר הזה הוא לא מצליח לטפל, וזה יכול לרסק את המוניטין שלו. וזה ירסק את המוניטין שלו, חד משמעי. ואם אתה איש כלכלה, ואתה לא בונה לעצמך את המרכיב התקשורתי, ובונה את עצמך עם מוניטין אישי, אין לך סיכוי. ואם אתה שחקן, ולא בנית לעצמך את המוניטין האישי שלך, אין לך סיכוי. זאת אומרת, אנחנו בעידן אחר, שבו בסופו של התהליך, המרכיב התקשורתי הוא נקודת מוצא. הוא צריך להיות אחד מהצרכים של מסלו. כמו שאנחנו אוכלים ושותים, ואנחנו רואים בזה צורך בסיסי קיומי של האדם כאדם, האלמנט של התקשורת, של הדיאלוג, הפך להיות חלק, מרכיב עיקרי, בסולם הצרכים שלנו, לפני הכל. כי בעולם המקצועי שלי, בעולם האישי שלי, בעולם אפילו של תרבות הפנאי שלי, אם אני לא אכניס את המרכיב הזה, אין לי שום סיכוי שבעולם. זה לא יכול לקרות. ואתמול, כשרוני דניאל הלך לעולמו, זה ממש בלט, כי תחשבו רגע, רוני דניאל הולך לעולמו, וראש הממשלה עוצר ישיבת ממשלה, ויוצא לחדר, ומקליט הודעה. ושר הביטחון, והרמטכ"ל, וראש המוסד, וראש שירות הביטחון הכללי, ומח"טים, ומג"דים, ואלופים, ועיתונאים, וערוץ 13 מארח את קרן מרציאנו מערוץ 12, וערוץ 11 פותח את המהדורה עם זה, וכל תחנות הרדיו פותחות את המהדורה עם זה. ובסוף אני שואל את עצמי, מה זה, איבדנו פה פרופורציה? לא איבדנו פרופורציה. זה העולם החדש. ככה נראה העולם החדש. אלה יהיו גיבורי התרבות שלנו. ויאיר לפיד, בלי להגיד מילה על הצד הפוליטי, יאיר לפיד בסופו של דבר הוא תוצר של זה. תסתכלו רגע על הממשלה הזאת. ומרב מיכאלי היא תוצר של זה. איך שלא נסובב את זה? היא בסוף תוצר של זה. וגדעון סער, על אחת כמה וכמה. גדעון סער התחיל לדרכו, אני אגלה לכם סוד, הרעיון הראשון שלי אי פעם בחיים היה, כשגדעון סער ראיין אותי בעיתון העולם הזה. בחור צ'יק צעיר, בגילי, שראיין אותי על עבודה שעשיתי על מסלולי הקידום בפוליטיקה הישראלית. אז גדעון סער בסוף הוא עיתונאי, הוא מבין תקשורת, אין ספק בכלל שהוא מבין תקשורת. זאת אומרת, איך שלא נסתכל על ההנהגה, ההנהגה בסופו של דבר כבר הפנימה אולי לפנינו את המרכיב הזה. ועכשיו היא צריכה להוריד אותו, היא צריכה להוריד אותו לשטח, וכשאני מסתכלת על הקורונה, אני מגלה את הפער. אני מגלה את הפער בין ההבנה של המנהיגות, לא משנה זו שהתחילה עם הקורונה וזו שנמצאת היום, כולם מבינים את הצורך ואת החובה בהסברה, את זה כולם מבינים, זה אנחנו, זה לא ייקחו מאף אחד מהם, לא מנתניהו, לא מיולי אדלשטיין, לא מבר סימנטוב, לא מחזי לוי, לא מירוני גמזו, כולם מבינים את החובה ואת הצורך לייצר הסברה ולדבר עם הציבור בגובה העיניים. את זה, זו נקודת ההנחה. נקודת ההנחה גם היום היא שצריך לדבר איתנו בגובה העיניים. אבל מההחלטה הזאת, מההבנה וההפנמה הזאת, ועד לביצוע בשטח, יש איזשהו פער אדיר. הם לא מצליחים, משום מה, לממש את הערך ולהפוך אותו למשהו שהוא אמיתי ושהוא פועל. ואם אני מסתכלת על הקורונה, אז בקורונה התחלנו ממקום מאוד מאוד בעייתי בעולם התקשורת. כי אנחנו, כאנשי תקשורת, כולם פה, אני מניחה, מכירים את זה, אנחנו בדרך כלל מתחילים ממקום של ודאות. אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים. גם אם אנחנו לא רוצים להגיד את זה, גם אם אנחנו עוטפים את זה באריזות כאלה ואחרות, גם אם אנחנו מייצרים איזשהו תהליך, אנחנו חיים בעולם מאוד ודאי. נקלענו לסיטואציה, שהוודאות היא נקודת ההנחה. מי ידע מה זה הקורונה? מישהו העלה על דעתו, תחשבו על זה. מישהו העלה על דעתו שבשנת 2020 תיפול עלינו מגפה בתחום הבריאות? הרי זה היה מגוחך, אם אני הייתי אומרת את זה, הייתי מאשפזים אותי באברבנה. אין, על מה אנחנו מדברים? אנחנו ניצחנו את הבריאות. אנחנו חצי אלוהים, אם לא אלוהים הסגן שלנו. אנחנו יודעים הכל. אנחנו יודעים להתמודד עם מחלות, אנחנו יודעים לפתור אותם, אנחנו יודעים לייצר מדע ברמות הכי גבוהות, אנחנו משבטים אנשים וכבשים ומה שאתם רוצים, אז תבוא עלינו מגפה שתעצור את העולם.
זה לא, זה, זה, זה מופרך, אפשר לתת לזה 0.01% סיכון. ואז מגיעה מגיפה. מגיעה מגיפה, והיא מתחילה בקשל עצום של התקשורת הישראלית. כשהתחילה המגיפה בסין, התקשורת הישראלית נכשלה כישלון חרוץ בהבנה שזה הולך לבוא אלינו, שזה הולך להיות כלל עולמי. היא לא זיהתה את זה. כל מי שיגיד לכם שזיהו את זה, זה שקל. במשרד הבריאות מתחיל תהליך, מתחיל תהליך, יש שם כבר דיונים ראשונים, אבל אף אחד בתקשורת הישראלית ולא במשרד הבריאות לא מבין את העומק של מה שצפוי לקרות, אף אחד לא מבין שזה הולך לשנות לנו את העולם, והתקשורת, ההחמצה הגדולה שלה הייתה שהיא אפילו לא סיקרה את זה, ואם היא סיקרה את זה, זה היה בשולי שוליים של, של החדשות. אף אחד לא אמר, רגע, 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 קורה משהו בסין, אולי כדאי להסתכל על מה שקורה שם. לא היינו שם. לא היינו שם, ואולי היה לנו נוח לא להיות שם. ואז זה נופל. ואז זה נופל עלינו, ומי שאמור למסור לנו את המסרים, זה מערכת שמחולקת לשניים. מערכת של אנשי מקצוע, מול מערכת של נבחרים. והמדדים של שתי הקהילות האלה, של שתי מוסרי המסרים האלה, הם מדדים שונים לחלוטין האחד והשני. משה בר סימן טוב ימדד על מספר האנשים שימותו כן או לא בקורונה, וממש לא אכפת לו אגב, הוא לא רוצה להיבחר, הוא רוצה למלא את תפקידו, ואם אנחנו עוצרים את הכלכלה בשביל זה נעצור את הכלכלה, ואם אנחנו עוצרים את החינוך נעצור את החינוך, ומשה בר סימן טוב יודע שעוד שנה הוא כבר לא מנכ"ל משרד הבריאות, ולכן מה יקרה בעוד שנה, שנתיים, שלוש, מי יצטרך לתת פתרונות להמון סוגיות שעלו בתקופה הזאת, זה לא מעניינו, הוא מערכת מקצועית, לגמרי, הוא מערכת פקידותית, הוא התמנה, יש לו קדנציה, וזה, והוא אמור להיות מוסר המסר. לעומת זה, אנחנו נקלעים לקבוצה של אנשים שהם ממשלה, שאמורה לבחור ולהיבחר, ויש לה אינטרסים אחרים, עכשיו, כשאנחנו משתמשים במושג אינטרסים בעולם ההסברה, זה מיד מעורר אצלנו קונוטציה שהיא קונוטציה שלילית. אז זה לא נכון, חברים. כל פוליטיקאי שאי פעם התייעץ איתי, אני אומרת לכם את זה ביושרה, זה מוקלט. אני אומרת לו בסוף, תזכור, לא נבחרת לתפקיד שלך במכרז. זה לא שעשו מכרז מי יהיה שר הבריאות, ובחרנו ביולי אדלשטיין או בליצמן. ממש לא. זה לא, אנחנו בחרנו בהם פוליטית, וכשהם חושבים פוליטיקה, בעיניי זה בסדר גמור, בעיניי זה בסדר גמור, והאויב הכי גדול שלנו זה הצדקנות, לא הם צריכים להסתכל על טובתה של המדינה, חברים, הם אמורים לבחור, הם אמורים להיבחר, צריך לקרוא לילד בשמו, וצריך למצוא את נקודת האיזון בין הדרג המקצועי לבין הדרג הפוליטי. כשהם ברור לחלוטין ששני הדרגים האלה, מה שהם רוצים, זה הטובתה של המדינה הזאת. זה מה שהם רוצים. אם אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה הזאת, סביר להניח שאנחנו יכולים לנוע קדימה. אבל, וזה אבל הגדול, כשאנחנו מתחילים הסברה, כן צריך להגיד שלפוליטיקאים יש נושאים נוספים, או מרכיבים נוספים בתהליך קבלת ההחלטות שלהם, ולא למצמץ ולהישיר מבט ולהגיד שזה בסדר. קודם כל. זו נקודה אחת, היא מאוד מאוד חשובה. הנקודה השנייה שבעיניי הייתה משמעותית ודרמטית, זה חוסר ההבנה שהחברה הישראלית כל כך מגוונת, שמי שבכלל העלה על דעתו שהוא מדבר בשפה אחידה לכולם באותם כלים, איך אני אגדיר את זה? מקצוען הוא לא, בסדר? נקרא לזה ככה. הוא לא מקצוע, הוא לא הבין. החברה הישראלית היא חברה שמבוססת על שבטים, אמר את זה נשיא המדינה היוצא העשירי של מדינת ישראל, רובי ריבלין בתחילת דרכו, אמר חברים, אנחנו בחברה לא משוסעת, לא חייבים לשנוא אחד את השני, ולא חייבים לחשוב מלכתחילה שאני רוצה לשנות את כל השבטים שיחשבו כמוני, אני לא רוצה, אני לא רוצה שאף ערבי ישראלי יחשוב כמוני, ואני רוצה לכבד אותו ואת תרבותו ואת דרכו. באותו דבר במגזר החרדי, באותו דבר בציונות הדתית, באותו דבר בקהילה הלהט"בית, אני לא רוצה להפוך את האנשים לשווים לי. לא רוצה, אין לי עניין כזה. וכשמגיע אירוע בסדר גודל של הקורונה, אני חייבת להבין מיד בהתחלה, מיד בתחילת הדרך, שיש לי מסר אחד, סיפור אחד,
שאותו אני מתאימה לקהלים שונים, בתקופות שונות. ואת זה לצערי לא הבינו. הושקעו בהסברה, בקורונה, בתחילת הדרך, בסגר הראשון והשני, למעלה מ-24 מיליון שקלים בקמפיינים. תחשבו על המספר, המספר הוא משוגע. היינו אמורים להיות פה, כולנו היינו אמורים לדקלם קורונה כמו טוקי. 24 מיליון, תחשבו, זה על כל אחד, על כל אחד מאיתנו הושקע לפחות מיליון שקל. מיליון שקל בשביל לדבר איתי. ובסוף מה קרה? נגמר הסגר הראשון, וגילינו שהכשל הוא עצום. כי בעצם אף אחד לא הבין פה מהלכים שהם מהלכים תרבותיים. וכשנכנס רוני גמזו להיות פרויקטור הקורונה, הוא החליט שהוא מזמן, בונה פורום הסברה. ופורום הסברה זה היה באמת מורכב מאנשים מצוינים, בהם ירדן ותיקאי שהיה ממונה על הסברה במשרד ראש הממשלה, ובאמת חבורת אנשים מקצועית שכולם נרתמו בהתנדבות כדי לסייע. ובדיון הראשון שלהם לא הזדמן לי להיות בדיון, ואז ככה ב-12 בלילה אני מקבל לטלפון מרוני גמזו, והוא אומר לי, את מוכנה לעלות? אני אומרת לו, תראה, אני לא נחמדה, אני לא אהיה נחמדה. הוא אומר, תעלי. אני אומרת לו, אני לא עלה, ואני לא פותחת גם מצלמה, 12 בלילה, אני אעזוב אותי, זה אמא שלך. הוא אומר לי, אני רוצה שתעלי, עליתי. ואז אני שומעת את הסיכום של הדיון, והסיכום של הדיון אומר, אנחנו נפעל בדיגיטל, אנחנו נעשה קמפיין בפייסבוק, אנחנו נלך על האינסטגרם, אנחנו נעשה קמפיין בטלוויזיה, מודעות בעיתונים, שלטי חוצות, פנטסטי. אמרתי להם, זה לא מדבר לאף אחד. לא תצליחו לזוז מילימטר בהסבר. כי בעצם, הסיפור מסגרת הוא סיפור, אבל תתאים אותו אליי. אמרתי להם, תראו, אני אשת הציונות הדתית. גדלתי בציונות הדתית, אני אדם שומר מצוות. ואני אומרת לכם, וזה מה שאמרתי להם בהסברה, בדיון הזה אל תוך הלילה, שאני חושב ששינה פה לא מעט. אמרתי להם, תראו חברים, אני, בצד האמונתי שלי, יש לי רק גורם אחד שלא אני שומעת, זה פוסקי ההלכה. זהו. אתם לא יכולים לפסוק לי הלכה בהצטלה של מקצועיות. זה לא יעבוד. כי אני, כשאני באה מהציונות הדתית וזה בתוך הנשמה שלי, אתם, כדי שאני אבטר על זה, כדי שאני אעשה משהו אחר, כדי שאני לא אלך ביום כיפור להתפלל בבית כנסת, דברו איתי בשפתי, ולא אתם מדברים בשפתי. לא אתם עושים המסר שלי. לא משה בר סימן טוב, בחור על הכיף, הגילוי נאות מכירה אותו, היטב, בחור מצוין, הוא לא גורם הלכתי שיגיד לי, גברת דבוש היקרה, ביום כיפור, אל תלכי לבית כנסת. הלו, מי אתה? באיזה זכות מוסרית אתה מדבר אליי? איפה המוסר? איפה המוסר שזה הרבה יותר מאתיקה והרבה יותר מחוק? אתה מנסה לכפות עליי חוקית, צד אמונתי. אי אפשר. אי אפשר לכפות עליי את הצד האמונתי. אתה רוצה באמת שאני לא אלך לבית כנסת ביום כיפור? לך לרב קניבסקי. כן, לך לרב קניבסקי. ושהרב קניבסקי יגיד לי. וכשמתחילים עם כל הדיון הזה, של ביבי הלך לקניבסקי, חבל שהוא לא הלך אליו ביום הראשון. הוא היה צריך ללכת ביום הראשון, לפני שהכל מתפוצץ. כי להגיד ליהודי שומר מצוות, תחשבו, יהודי שומר מצוות מתפלל במניין. הוא הולך 3 פעמים ביום לבית כנסת. הוא בונה את כל הלוח זמנים שלו, גם כאיש הייטק, על זה שהוא יוכל ב-5 בערב ללכת להתפלל מנחה, לחזור, להתפלל ערבית ולחזור. ואתה אומר לו, אדוני, אתה לא הולך יותר לבית כנסת. למה? מי אתה שתגיד לי? מה פתאום? אם אני לא הולך לבית כנסת, ואתה לא רוצה שאני אלך לבית כנסת, אתה חייב לייצר מצב שבו מוסר המסר יהיה כזה, שהוא ידבר איתי בשפתי, ויגיד לגברת דבוש, אני פוסק לך הלכה, שהשמירה על הבריאות שלך יותר חשובה מאשר התפילה במניין. לא רק בשפה, גם לא בערכים. לא רק בשפה, גם בערכים, גם בתרבות. וכשהוא יגיד לי את זה, אני לא אלך לבית כנסת. ושימו לב מה קרה ביום כיפור. ביום כיפור זה עבד ככה. ואחת התמונות המצמררות ביותר של הקורונה, זה לראות את מיליוני בית ישראל, עומדים ביום כיפור בתפילת נעילה עם תליתות לבנות בחוץ.
הם הקשיבו, כי זה היה, זה התאים לצד האמונתי. וכשאנחנו מדברים על, על המגזר הערבי, זה לא שאלה של שפה. נכון, הצוות של גמזו יצא מנקודת הנחה, שבעצם מרב ערבי ישראל מדברים עברית, זה נכון. אבל הם חולמים בערבית. זה עולם אחר. וכשאתה אומר, לא לאכול את סעודת סיום הרמדאן ביחד, אתה לא יכול להגיד את זה. זה מתנגש בעולם התרבותי. זה מתנגש בערכים בסיסיים תרבותיים. אז אם אתה רוצה שבסיום הצום אני אוכל לבד, שיגידו לי את זה, אנשים שאני מעריכה את דעתם במגזר הערבי, שהם יגידו. ושהם יגידו לי את זה בשפה הערבית. ואם אתה יוצא מנקודת הנחה שהבדואים בנגב או החרדים חשופים לדיגיטל שלך, אז אתה חי בסרט. אתה חי בסרט. כי אם אתה רוצה לדבר עם הערבים, אז דבר איתם דרך רדיו על שמס או דרך רדיו על נס, ואם אתה רוצה לדבר עם החרדים, דבר איתם עם רדיו קול חי ורדיו קול ברמה. תבחר את האמצעים התקשורתיים הנכונים. תבחר את נושא המסר הנכונים. ותבין שאי אפשר ליצור פה אחידות. לא תהיה חברה מאוחדת ישראלית, אלא אם כן אנחנו נבין שאנחנו לא רוצים לשנות אחד את השני. אני לא רוצה לשנות אף אחד. אני רוצה לכבד כל אחד. אני רוצה להכיר כל אחד. אבל אני לא רוצה, ואין לי שום עניין, אבל שום עניין שבעולם, לקחת את כל המגזר החרדי ולשנות אותו. אני לא רוצה. אני חושבת שיש שם דברים מצוינים, אני חושבת שהמגזר הזה באמת בשנה האחרונה ספג מכות מכה אחר מכה אחר מכה אחר מכה, ורק שהחברה הישראלית תבין ותפנים שצריך לכבד את, את הגיוון הזה ולראות בו עוצמה ולא חולשה, אנחנו נוכל, נוכל להתקדם. ואז מפה הלכנו הקורונה נגמרה, חיסונים. חיסונים הגיעו לארץ, כולנו הלכנו להתחסן, ואז גילינו כמה דברים. אחד, גילינו שאנחנו בעולם שבו יש התמודדות אמיתית עם הפייק ניוז, ברגע שיש לך מערכת דיגיטלית, שבה כל אחד מאיתנו יכול לכתוב את הגיגי ליבו, לספר את הסיפור שלו, מבלי שיהיה שום גורם שקצת יסנן, יתווך, יבדוק את המידע, אנחנו בקרב אחר לגמרי, קרב הסברה שונה, לחלוטין. אני חושב שאחת הבעיות האקוטיות בפייק ניוז יצרה מצב מאוד מעניין שלאט לאט לאט הציבור התחיל להבין שאולי כדאי לשים סימני שאלה, ורמת האמון שהייתה עד תקופת הקורונה במגמת ירידה מתמשכת מול הטלוויזיה, הרדיו והעיתונות הכתובה, פתאום התהפכה. והתחלנו להאמין יותר לטלוויזיה, כי אנחנו אומרים לעצמנו, בטלוויזיה זה לא יהיה הגיגים. אם יביאו משהו לטלוויזיה, הוא יהיה מאוד משמעותי. הוא יהיה משמעותי, הוא נבדק, המידע הזה יהיה מידע אחר. אותו דבר ברדיו, ודאי בעיתונות הכתובה. אז קודם כל, היינו בחלק הזה של הפייק ניוז כלפי החיסונים, וגם את החיסונים עברנו, ואז שימו לב מה קרה. בין אנשי המקצוע לבין הפוליטיקאים. הפוליטיקאים רצו להכריז כמה שיותר מהר שהקורונה נגמרה, והם הכריזו. והם הכריזו כמה שיותר מהר שהקורונה נגמרה, וגם אמרו לנו, בלי שבכלל אנחנו נשים לב, חברים, אפשר לוותר על המסכה בחוץ, אפשר לעשות אירועים, אנחנו כבר בעולם אחר, והכל בסדר. לא היה איש מקצוע אחד במדינת ישראל שחתם על זה, שחשב שצריך להפעיל את זה בקצב הזה, בדרך הזאת. כי בעולם הזה, על הנייר לפחות, מסרים שהם מסרים מורכבים של אולי צריך רגע להמתין, הם לא מספרים, הם לא מסרים קליטים, הם לא מסרים שפוליטיקאים רוצים, זה לא עובד. ולכן נוצר פה פתאום, אנחנו נמצאים היום במקום שבו אנחנו שואלים את עצמנו, איך נקלענו לזה, איך הגענו לשם בכלל? אתמול יכולנו לעלות לאוטובוס בלי המסכה, יכולנו ללכת לאירועים, מי היה צריך את התו הירוק? כולנו, תשאלו את עצמכם כמה מכם, מחקו את התו הירוק מהפלאפון. כי היה לנו ברור שהקורונה היא מאחורינו. אבל שוב, תראו את ההחמצה של התקשורת הישראלית. קרה משהו בעולם, ובעולם היה ברור מעל לכל ספק שהקורונה היא פה בשביל להישאר.
אז כדי להצליח בהסברה עכשיו, צריך להשאיר אלינו מבט ולהגיד, חברים, אזרחי מדינת ישראל, סתכלו עלינו בעיניים, בחמש שנים הקרובות אנחנו חיים לצד הקורונה. זהו, מפה יוצאים. מפה יוצאים. לא אנחנו אולי נתקן את הקורונה, לא תהיה קורונה, אולי תבוא קורונה, אולי יהיה חיסון, אולי לא יהיה חיסון, נחסן חיסון שלישי, לא נחסן חיסון שלישי. ממש לא, שימו לב שעד היום לא היה גורם אחד פוליטי שהשאיר אלינו מבט ואמר, חברים, אנחנו תבינו, השגרה שלנו, השגרה תהיה החיים לצד הקורונה, היא פה בשביל להישאר, היא לא תלך לשום מקום. ואם היו אומרים לנו את זה, היינו מגלים הרבה יותר פתיחות. כי המשבר שלנו בתחום ההסברה הוא משבר של אמון. אנחנו כבר לא מאמינים. אתם אומרים לנו, והוא אומר, וזה אומר, ונפתלי בנט כותב, ושוב, בלי שום קשר להיבט הפוליטי. כותב ספר, ואחר כך הוא נקלע לאותה סיטואציה, והוא כבר מבין שמה שרואים מכאן, כבר לא רואים משם, אז אי אפשר. בואו תישאר אלינו מבט. תגידו, הקורונה פה בשביל להישאר? לומר לכם את האמת, אנחנו לא יודעים איך להתמודד את זה. זה היה מייצר שיח מכבד אחר. זה היה גורם לי להאמין להם שהם באמת לא יודעים והם עושים את הכי טוב שהם יודעים. וכשאני רואה עכשיו את כל סדרת ההתקפות על שאשא ביטון כשרת חינוך, שימו לב מה בעצם הגברת הזאת עשתה. ואין לי מושג, מעולם לא דיברתי איתה, אני לא מכירה אותה בכלל. אבל בעצם, על מה אנחנו מלינים? הגברת הזאת באה לתוך הממשלה, וניסתה להעביר מסר שאומר, אני אעצר שגרת קורונה, גם במערכת החינוך. הייתי אמורה להעריך אותה. הייתי אמורה להעריך אותה. אנחנו לא מסוגלים. הכשל שלה היה שהיא לא אמרה לי את האמת. והאמת היא שהיא לא יודעת. זאת האמת, היא לא יודעת להתמודד, והיא לא יודעת האם כשיש ילד חולה קורונה בכיתה, צריך לשלוח את כל הכיתה לבידוד של שבוע, של 10 ימים או של יומיים, היא לא יודעת. ואם היא הייתה מכנסת מסיבת עיתונאים, ומסתכלת ואומר, חברים, אני לא יודעת, אבל אני אנסה לעשות הכל כדי ליצור שגרה של מערכת חינוך, והייתה נותנת את הדגש דווקא על כל האימפוט, כל המעטפת הרגשית של הילדים, היינו מוחאים לכפיים. אבל זה לא קורה. היא לא אומרת לנו, שר הבריאות לא אומר לנו, מילה דבר וחצי דבר, שרת התחבורה, אין לי מושג, שאלת שדה התעופה היא שאלה אקוטית. עכשיו בינינו, כולם פה יודעים, ולא משנה מי מאיתנו היה שר התחבורה עכשיו. האם אפשר במדינה כמו מדינת ישראל לסגור את השמיים? אמיתי, אפשר לסגור את השמיים. אין סיכוי שבעולם שיסגרו את השמיים. זה הרי האמירה שהיא דמגוגית, פופוליסטית, אבל אין סיכוי. מי יכול לסגור שמיים במדינה כמו מדינת ישראל? גם לא אחרי המיליונים גם לא אחרי המיליונים, וגם על החשרות. ולכן בואו נגיד, נשאיר מבט ונגיד, אנחנו לא סוגרים את שדה התעופה. קודם כל, בואו נעצר אמון. אל תגידו לי שאתם שוקלים לסגור, כי אתם באמת, באמת של החיים, אני יודעת בתוכי פנימה שאין סיכוי לזה. שאין חיה כזה. ולכן תגידו לי, גברת דבוש, לא סוגרים את שדה התעופה. נקודה. עכשיו בואו נדבר. מה אפשר לעשות? כדי להימנע ממצב שווריאנטים שקיימים בארצות אחרות הגיעו לישראל. זה דיון אחר. אבל קודם כל תגידו לי שאתם לא סוגרים. על מי אתם עובדים? ובעיניי, אם יש משהו שהוא חשוב בהסברה הישראלית, זו נקודת, זה הנושא הקריטי, זה הנושא הדרמטי. הסברה בסופו של דבר מושתתת על שקיפות שמייצרת אמון. זו כל הנוסחה, כל הנוסחה כולה, לא צריך יותר מזה כלום. ברגע שאנחנו מבינים שבעידן הנוכחי, בנט, בוז'י הרצוג, גדיר ואני נמצאים באותה נקודת זמן, ומקבלים את אותו תוכן באותה נקודת זמן, ברגע שאת זה אנחנו מבינים, שהשקיפות היא שקיפות מלאה, כי אני יודעת מה נאמר בחדרי חדרים, אני יודעת מי מרחל על מי, אני יודעת מי כותב פתק, אני יודעת איך נראים וואטסאפים, הוואטסאפים מגיעים אליי, וואטסאפים של תקשורת בין אנשים מגיעים אליי. אם אני אבין את זה, אם המדינה הזאת תבין את זה,
ותחליט שהיא מדברת איתי בגובה העיניים, אפרופו השם ההרצאה, בגובה העיניים, ולא מתעלמת ממני במקרה הטוב, או מנסה לרמות אותי במקרה הרע, אני חושבת שנוכל להשיג מהחברה הישראלית הרבה יותר. כי בשונה ממה שאנשים חושבים, אני חושבת שהחברה הישראלית בתקופת הקורונה הוכיחה את עצמה בשאלת האחריות האישית. על אף הכשל ההסברתי, פתאום התחלנו לקחת אנחנו בעצמנו אחורה ולהגיד, אוקיי, מה האחריות האישית שלי? ולאט לאט סיגלנו לעצמנו כללי משחק שונים לחלוטין ממה שהמדינה דיברה עליהם. אני מכירה אלפי אנשים בישראל שאמרו, אוקיי, אמרו להוריד את המסכה, אבל אנחנו לא מורידים את המסכה. אלפי אנשים שאמרו, לא מורידים את המסכות, זה נראה מוקדם מדי. ודווקא עליהם חשבו שהם משוגעים, אמרו, מה? אמרו להוריד, למה הם עדיין שם? מה, הם לא נורמליים? הם, נכון, זה מה שחשבו עליהם, חלק חשב עליהם ככה, אבל החלק הארי מבין שצריך לדבר בסוף בגובה העיניים. כי תראו, אנחנו הרבה יותר אינטליגנטים, נקרא לזה, אנחנו הרבה יותר דעתנים ממה שהיינו בעבר. אף אחד כבר לא יכול למכור לי לוקשים. אם אני יודעת היום במדינת ישראל איך קונים צוללות, אני יודעת הכל. אם אני יודעת היום איך יוסי כהן טס עם איזה דיילת, הוא אומר לה, היא אמרה לו, היו בתאילנד, הביאו לי תמונות, חברים, מה עכשיו? מישהו יכול לעבוד עליי? וזה לא רק עליי, זה על כל הגוונים באוכלוסייה. כולם יודעים הכל על כולם. עוברים לאגברים. מה? בדיוק. אף אחד לא יכול לבלף פה. אבל תראו כמה זה חשוב. זה חשוב כי בעצם כשאנחנו מדברים על שקיפות, חלק גדול ממקבלי החלטות, נבואל מזה. מה, שקיפות, נספר, לא נספר. רגע, נקרא לדובר, נגיד לו, תגיד ככה, לא, רגע, תוציא את ההודעה, נגיד בעוד יומיים שאולי יש וריאנט כזה, לא, בעוד שלושה ימים נכריז ככה, לא, בעוד שבוע נגיד שחוזר התו הירוק, לא, נגיד בעוד שבועיים. למה צריך את כל הדבר הזה? פתח לי אולפן, פתוח, ותגיד לי, גברת דבוש, אני מסתכל עליך בעיניים, וכל מה שאני יודע, את יודעת. וכל מה שאני לא מסוגל לעשות, או אני לא יודע, אני אגיד לה. אני חושבת שאחת העוצמות הכי גדולות של אנשים, זה להגיד, לא יודע, אין לי תשובה. תשובה, אני אנסה. השכל הישר שלי אומר ככה. אבל אין לי תשובות. ברגע שזה יהיה לנו, מערך ההסברה ישתנה לחלוטין. בישראל של היום מדברת הסברה כל הזמן. ואני אסיים ואני פותחת פה לדיון עצמו, ראיתי רעיון שנתנה עיניו שמרון בעיתון ידיעות אחרונות. עיניו שמרון הייתה סמנכ"לית הסברה של משרד הבריאות בתקופת הקורונה. הייתה סמנכ"לית הסברה 13 שנים, בסדר? היא באמת אשת מקצוע מעולה. היא הייתה דוברת העיר רמלה, היא נחשבת לאשת מקצוע מעולה, אבל אותי תפס משהו אחד. שואל אותה הכתב אדיר ינקו מידיעות אחרונות, איזה ציון היית נותנת להסברה בתקופת הקורונה? אז היא אמרה, 100. ואני ככה אמרתי לעצמי, אפילו בשם הצניעות, הייתי אומרת 99. ככה, בשביל הצניעות. את באמת מאמינה שמערך ההסברה היה 100? באמת? עכשיו, לא יודעת, אני ראיתי בזה איזשהו סימבול, איזשהו סמל, לאיפה היה קשר. פה היה הקשר, אין 100 בהסברה. בהסברה אתה מסביר. אתה מסביר, ובכדורסל, אימנתי שנים כדורסל, בכדורסל תמיד, בכל תקופת ההשתלמות וההדרכה בווינגט, אמרו לנו, תראו, אם שחקן מוסר כדור, שחקן אחר, והשחקן האחר לא מצליח לתפוס את הכדור, הבעיה של המוסר. ואמרו לנו את זה כמו קאטה הזוקן, 9,422 פעם. אותו דבר פה. אם המערכת מעבירה מסר, והציבור לא יצליח לקלוט אותו, הבעיה לא בציבור, הבעיה במוסר המסר. אז להגיד שכל ההסברה הייתה בציון של 100, וישראל הייתה ברמת ההסברה הכי גבוהה בעולם, לא יודעת, אני לא חותמת על זה. אני לא חותמת על זה, אני חושבת שבתקופה הזאת אנחנו צריכים להימנע מלהיות שיפוטיים כלפי כל ארגון, כל איש מקצוע, כל שירות שאנחנו מקבלים, הכל נכון, ועדיין להגיד שרמת ההסברה היא 100, הייתי קצת, משתמשת בקצת יותר צניעות, לא היה מזיק.
אז זו בקצרה תמצית דעתי, ואני פותחת לדיון. תגידי נורית, מנהיג יכול להגיד שהוא לא יודע? מישהו יבוא אחריו? מישהו רוצה כזה מנהיג שיגיד אני לא יודע? בטח, בעיניי מנהיג שיגיד לי אני לא יודע, אני הולכת איתו. אני הולכת איתו, ואני חושב שגם הציבור ילך איתו. מנהיג שאומר, אפילו אדם, עזבו מנהיג. יש לי כל מיני שיחות עם מורים, בסדר? הרבה מאוד מורים עוטפים אותי גם במשפחה, גם בזה, יש לי הרבה שיחות עם מורים. ואז יש להם מין תפיסה כזאת שאומרת שהתלמיד צריך להיות 100 בכל המקצוע. התפיסה הזאת הולכת ומשתנה עם השנים. אין דבר כזה. הוא לא יכול להיות באומנות 100, בספורט 100, באנגלית 100, בתורה 100, בעברית 100 ובמתמטיקה 100. זה בדרך כלל לא קורה. אלא אם כן אנחנו מדברים, את יודעת, על גדולי עז. אותו דבר במערכת המנהיגותית. מערכת מנהיגותית צריכה להיות מנהיג טוב, צריך להשאיר אליי מבט ולהגיד לי את האמת, ותראו מה קורה פה. החילופי שלטון בישראל, הם לא נובעים רק מזה שביבי לא היה בסדר ובנט לא היה בסדר, הם נובעים בעצם מתחרות שבעיניי מרתקת. זה לא שבחרנו את מי כן, בחרנו את מי לא. שימו לב, אנחנו מדינה, אנחנו מדינה מרתקת בהיבט הזה. בחרנו מי לא. מתי התחלנו, מה אמרנו מי לא? מי שבסופו של דבר מה? למה אמרנו הוא לא? למה הוא לא? כי מה? הפסקנו לפתוח בו. כי הוא שיקר אותנו. כי הוא שיקר אותנו, הוא שיקר אותנו. הוא אמר לנו, אני בניתי מערכת עם ראש ממשלה חליפי לטובת מדינת ישראל, זה מה שאני הולך לעשות. כשמתחיל כל הסיפורים האלה, כל השקרים, כל המניפולציות, ולא משנה מאיזה צד אגב, לא משנה מאיזה צד, הציבור אומר, אופה, אופה, אין לי אמון, אני לוקח צעד אחד אחורה. מנהיג שרוצה לנצח את המשחק, צריך להיות מנהיג שיבנה איתי סוג של צעדים בוני אמון, שאני אאמין לו, והוא יאמין לי. וכשהוא אומר לי, גברת דבוש היקרה, אני עכשיו בודק, אני אנסה לעשות את הכי טוב שאני יודע, אני אאמין לו. אני אאמין לו, ואם אני אאמין לו, אני אלך אחריו. אני אלך אחריו. ויש לא מעט, אגב, ביהדות, יש לא מעט מנהיגים כאלה. אחד הדברים הכי יפים, הכי יפים, שקורה אצל משה רבנו, זה בעצם, למה הוא נחשב לגדול המנהיגים? כי יש סוגיות אקוטיות, שאומר, חברים, אני לא יודע. והסוגיה הכי יפה, אפרופו נשים, הסוגיה הכי יפה היא שאלת בנות צלופחד. באות חמש בנות ואומרות, תשמע, אבא שלנו מת, אנחנו רווקות, אנחנו רוצות נחלה. בשבט שלנו, מה, לאן אתם מעביר אותנו? בשבט אחר? אין לנו נחלה. הוא מסתכל עליהם ואומר, וואלה, אין לי מושג. חכו פה, חכו פה. אני הולך לשאול את בורא עולם, שאומר לו, תן להם נחלה, הם כמו כל הגברים. אבל הוא אומר במבט הכי איזה, אני לא יודע. זה סוגיה שאני לא יודע. וכשמגיע יועץ טוב, שזה החותן שלו, שזה יתרו, ממדיין, שהוא אחרי הכל, הוא גוי. הוא לא, הוא אומר לו, תראה, אתה מנהל פה מערכת משפט שהיא בלתי אפשרית. אתה לא תוכל לשפוט את העם הזה. אתה חייב לבנות מערכת משפט. אגב, כל המשפט העברי מבוסס על זה. הוא מסתכל עליו ואומר, אתה יודע מה? כך תוביל. תוביל. תבנה אתה את מערכת המשפט, והוא בונה מערכת משפט פנטסטית שאנחנו מתבססים עליה עד היום. עכשיו, מה הוא בעצם אמר? אני לא יודע לבנות מערכת משפט. אני לא יודע. אם אתה, יש לך יותר ניסיון ממני, יותר ידע, יותר יכולת לעשות את זה, אתה מוזמן להוביל. וזה הדבר הכי משמעותי שחסר בהנהגה הישראלית, גם בהסברה. בהסברה, לא להתחיל עכשיו עם כל המשחקים. תבחרו את אנשי המקצוע הטובים ביותר שיש במדינת ישראל. שימו לב, אנחנו עוברים קורונה, בלי מנהל מערך ההסברה במשרד ראש הממשלה, אין מנהל מערך הסברה. אין. מה זה משנה את מי? תביאו את הכי טוב שיש במדינת ישראל ותמנו אותו. תמנו אותו. ותיקחו, תיאטרו את כל אנשי התקשורת הטובים ביותר, ותיתנו להם לעבוד. ותיתנו להם לעבוד. וזה הדבר בעיניי הכי משמעותי. כי אני מניחה שחלקכם למד עם מיכל. מיכל, אני יכולה לדבר על ההרצאה שלך, על המוח, איך הוא עובד, או שאת תגיד את זה. בוודאי, בוודאי. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים זה לשמוע את מיכל. זה לא שאתה עכשיו עושה הסברה כי אתה קופרייטר טוב, או אתה דובר מצוין, או יש לך ציבור מצוין. בואו תשמעו מהכי טובים, מהכי טובה שיש,
איך הראש שלנו עובד. בואו תלמדו קצת, ומפה תצאו. אבל לצערי זה לא קרה. זה מזכיר לי משהו, ברגע שטניה שאלה, האם מנהיג יכול להגיד, אני לא יודע. בכמה ימים האחרונים אני משתתפת בהפקת סרט. עכשיו אני עושה תפקיד עוזרת הפקה, אוקיי? ואני רואה את כל, זה אף פעם לא הייתי כאילו בעולם הזה, זה איזשהו סטודנט שעוד סטודנטים מתנדבים לעזור לו, גם צלם, גם הסאונדמן, גם השחקנים, כולם מתנדבים, אוקיי? אז אני רואה שם כשל, כאילו אני באה מבחוץ, אז אני כאילו הכי... יותר קל. כן, אני רואה כשל, הצוותים, אף אחד לא מוכן לעזור לשני, אף אחד לא מתקשר עם השני. ואני שואלת את עצמי, בסופו של הדבר סרט וקולנוע זה אמור לרגש בסופו של דבר אנשים. אז איך, אם אתם לא מתנהגים כאנשים או כצוות או בשיתוף פעולה מאחרי המצלמה, איך תצליחו להעביר רגש? ובול מנהיג הוא בסופו של דבר גם בן אדם, בן אנוש, והוא גם מנהיג אנשים. זה כמו שאבא מבטיח לבן שלו והוא צריך לבנות לבן שלו והוא צריך לבנות אימון איתו. זה בדיוק אותו הדבר. בדיוק להגיד, נכון, בול. אז ברור ש... הדור השני לומדים, לא נולדים עם זה. זה תכונה שלומדים אותה. נכון. אני יכולה לספר לכם, אני אתן לך דוגמה, טניה, לאיך מנהיגות מתנהלת. שרת התחבורה עוצרת ליד קיוסק של מיצים טבעיים, יורדת מהרכב, עומדת בתור, אחרי כל מי שצריך, קונה שני מיצים, משלמת במזומן בכספה שלה, והולכת, מביאה לנהג שלה כוס אחת ולעצמה כוס שנייה. כל התקשורת הישראלית הייתה סביב הסיפור הזה. איך היא עמדה בתור? איך היא שילמה? איך היא זה? תגיד, לא איבדנו קצת את הפרופורציה? ככה מנהיג צריך להתנהג. מה זאת אומרת? אז מה אם את... אז את שרת תחבורה, את רוצה לשתות, אהלן וסהלן, תקשיבי, תעמדי בתור כמו כולם, הכל טוב. הכל טוב. התחלנו להתפעל ממשהו שאמור להיות טריוויאלי. זה הסיפור. התקשורת פתאום, וואו, או נפתלי בנט, ראש הממשלה נפתלי בנט עם ג'ינס וחולצה טריקו בערב תשעה באב יושב בבית כנסת. זה שאתה ראש ממשלה לא אומר שאתה לא צריך לקרוא מגילת איכה ולשב בבית כנסת על הרצפה. מה? ככה זה צריך להיות. וברגע שנבין את זה, נוכל להתחיל לבנות איזשהו אמון. נוכל להתחיל לבנות איזשהו אמון. ויש שבר בחברה הישראלית. שבר בחברה הישראלית הוא דרמטי. עכשיו, אם אני מסתכלת רגע על מבצע שומר החומות, חברים, החמאס הודיע, אני יורה בשמונה ודקה הוא ירה. הוא אמר, אני יורה בעשר בלילה, עשר ושתי דקות הוא ירה. למה? חשבתם על זה? למה הוא מודיע לי, תתכונני, תכיני קפה, תתקלחי, זה, זה, זה? אני מודיע לך מתי אני יורה. למה הוא הודיע? הוא יצר אמון משמעותי בזירה הבינלאומית. כי ברגע שהוא הכריז, ודאי, ברגע שהוא הכריז שבשמונה בערב הוא יורה, ובשמונה בדקה הוא ירה, כולם אמרו, וואלה, הוא רציני. נורית, ואותו דבר עושה ביום אחרי. אחת התכונות שאני מתקשה להקל אותן, ואין לי מספיק הבנה מאיפה היא באה, היא התכונה של לאכול אחד את השני בלי מלח. אני הסתובבתי למעלה מ-20 שנה בצבא הישראלי, הדרכתי בו, וזו לא תכונה שבאה משם. לגמרי. לא התנהגנו ככה, לא היינו מתפקדים ככה, וכמובן לא היינו מצליחים לעשות את מה שעשינו שם. אני אגיד לך משהו בהיבט הזה. אני לא יודע מאיפה התכונה הזאת מגיעה. וזה גם לא משנה מי נמצא. במקומות של מנהיגות, פיתחנו תכונה מכוערת של לאכול אחד את השני בלי מלח. השיניים הפכו להיות האיבר הכי חזק אצלנו. טורף. לנשוך. לגמרי. אני אגיד לך משהו בהיבט הזה. אני אומרת את זה לסטודנטים שלי וגדיר ורחלי, אני מניחה יעידו אז. יש שאלת מיליון הדולר, האם אתה יכול להיות איש ערכי וגם להצליח? זו שאלה. אני ככה לוקחת את זה עוד שלב אחד קדימה בעולם הכלכלה. זאת באמת שאלה? אתה... זה שאלה, זה שאלה. איך אפשר לנהל אם אתה לא איש ערכי? מצוין, אני איתך, רגע. האם אתה יכול
לייצר מוניטין דהון בו זמנית. עכשיו בוא אני אענה לך. אני אומרת את זה לכולם. אני לא אני שייכת לעולם הציבורי, בסדר? אני לא יצרתי הון. אני חיה מצוין, אבל לא יצרתי הון. אבל יצרתי מוניטין. בעולם הציבורי, אין לך שום סיכוי שבעולם לייצר הון, אלא אם כן, לא התנהגת ביושר. בסדר? אתה רוצה לייצר הון? לך לעולם הפרטי. בעולם הפרטי תייצר הון. האם תייצר שם מוניטין? לא בטוח. הדוגמה הקלאסית זה שר האוצר לשעבר, משה כחלון. כשהוא היה בעולם הציבורי, אז הוא דיבר נגד הבנקים, והלב שלו היה במקום הנכון, והוא קיבל שכר ומה שאתה רוצה, והוא בנה לו מוניטין כמנהיג חברתי של המדינה. ביום בהיר אחד הוא קיבל החלטה שהוא לא רוצה להיות יותר בשירות הציבורי. לאן הוא הלך? הוא הלך לחברה שבחצי משרה הוא מקבל 8 מיליון שקלים בשנה. הון. הוא עושה הון. בסדר? אז הקונפליקט הזה קיים. הקונפליקט הזה קיים כל הזמן. הקונפליקט הזה מביא אותי לשאלת הערכים בכללי המשרה. אני לא מכיר אותו, אבל הוא יכול עדיין לשמור על ערכיו ולקבל 8 מיליון שקל. רגע, לא בטוח. אני לא מכיר את המקרה, כי אני לא מכיר אותו. מכיר אחרים, אבל לא אותו. לא בטוח. לא בטוח, וגילוי נאות, אני לא מכיר אותו. אז אני לא בונה דבר שמבוסד. אני מכירה אותו היטב, וכשהוא התייעץ איתי על העניין הזה, אמרתי, שמע, אם אתה בונה על קריירה ציבורית, אז אל תעשה הון עכשיו. ממש לא. זה לא יכול לעבוד ביחד. אבל אם אתה לא בונה על קריירה ציבורית, אז בעולם הפרטי תעשה מה שאתה רוצה. זה מביא אותי לשאלת הערכים והכללי משחק. הדיגיטל יצר כללי משחק מאוד מאוד ברורים. אתה צריך להיות קיצוני, אתה צריך לנשוך, אתה צריך להיות עם כותרות בומבסטיות, אתה צריך בדרך כלל להשתמש בנגטיב. זה הדיגיטל הביא לעולם שלנו, אין ספק בכלל. אני לא מסכים איתך בינתיים על השלושה משפטים האחרונים, אני מתנצל. למה? מכיוון שבדיגיטל עדיין אתה יכול לשמור על ערכיך בלי ללכלך, בלי לנשוך ולהיות truthful to yourself, או משהו בסגנון הזה. אז אני חושב שאתה תסכים איתי. כי בסוף, מה שאני אומרת זה, שאתה יכול לשמור על סולם הערכים שלך, גם בדיגיטל. כן, להציע לכת. רגע, אבל, אתה חייב להבין שתשלם על זה מחיר. אתה משלם על זה מחיר. כי אם אתה בדיגיטל עם 10,000 עוקבים, אז אתה יכול להיות לשמור על סולם הערכים שלך. אז לא קניתי 500 אלף עוקבים מפקיסטן, בנגלדש, וסין, שהם לא עוקבים. מצוין. אבל אם אתה רוצה להיות, לגלם הצלחה בעולם הדיגיטלי שהיא מבחינת המדד, זה מספר עוקבים, אז אתה לא יכול להיות ערכי. הייתי רוצה להוסיף מילה ולחזק את מה שנורית אומרת. זה אפשרי באמת באמת להצליח, אבל זה מאוד קשה. הניסיונות הם מאוד קשים, ואני אישית, היה לי עמוד אינסטגרם של יותר מ-350 אלף עוקבים, לדוגמה, והעמוד שלי שמר שבת נגיד, וכולם היו בשוק שאשכרה כאילו זה כן הצליח, ואמרו מה, זה לא הגיענו כי ביום שבת יש הכי הרבה כאילו איך, אבל הצלחתי. אבל בסופו של דבר בנוגע לכסף, לא הרווחתי מזה בכלל הרבה כסף. ומי שהרוויח, שזה מגיע לחופשי, ל100,000 שקל בחודש מאינסטגרם מסכן, כביכול, של בני נוער שעוקבים, כביכול, זה באמת באמת היה כאילו להרוויח כסף מדברים מאוד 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 שחוצים גבולים מאוד אדומים. גבולות ממש, שזה מה שבעצם גרם לי אישית לצאת מזה, כי זה היה ממש קשה, כי אתה כסף, אתה עושה כסף, אבל זה לא אותו דבר, וזה ניסיון מאוד לא פשוט להישאר ערכי ולעשות ולהצליח שם, ממש לא. לגמרי, אני יכולה... אני חושבת, את צודקת, נורית. אני אגיד לך עוד משהו. מיכלי, אני אשמח אם תספרי גם מנקודת המבט שלך. מנקודת המבט שלי, כשאני הגעתי לרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, הייתי די דמות אנונימית בעולם התקשורת הישראלי.
נפלתי על כל הסטריאוטיפים, אני גם אישה, גם דבוש, גם דתייה, מה שאתה רוצה. הדמרקר הלך לי על הראש תקופה, תמיד הוא חיפש את הקאץ'. עכשיו, באמת של החיים, לא היה לי קאץ'. ואני אומרת לך היום שחלק גדול מהעובדה שמיליתי את התפקיד שלי כמו שצריך, זה בגלל שבאמת לא הכרתי כל כך את כל העולם של מי משפיע על מי, מי בעל העון, לא עניין אותי. באתי, עשיתי את עבודתי. עשיתי את עבודתי מנקודת המבט הזה. להגיד לך שהדרך שלי הייתה דרך קלה יחסית, התשובה היא לא. השלוש שנים הראשונות שלי היו קשות מנסוע, אתה יודע למה? כי אני באתי עם סולם ערכים מאוד מובהק, ולא רציתי לזוז ממנו. לא רציתי לזוז. וכשבאתי לרשות השנייה, הסתכלתי על עצמי ושאלתי, בעצם איפה השליחות שלי? למה אני נמצאת שם? ואמרתי, אני רוצה לעשות דבר אחד. פתחתי, אני מדברת איתך על 12-14 שנה אחורה, פתחתי מועדון שנקרא מועדון פרשת השבוע. ובמועדון פרשת השבוע הזה, שלחתי מדי שבוע מסרון של פרשת שבוע לאנשי התקשורת הבכירים. אמרתי לעצמי, הקדוש ברוך הוא הביא אותי לתפקיד הזה, אני אפתח להם צוהר למקומות האלה. וסיפרה לי לך סיגן בערב שהיינו מיכל ואני, ואמרה, תראו, בפעם הראשונה שקיבלתי את אותו מסרון, הרמתי גבה. בערב השני, בפעם השנייה אמרתי, מה אני רוצה? מה זה הדבר הזה? היום היא מפרסמת בפייסבוק שלה, כל יום שישי, מאמר יפהפה על פרשת השבוע. זאת אומרת, לפעמים אתה מתחיל את הדרך שלך מנחיתות בסיסית, כי הכללי משחק וסולם הערכים הוא קצת שונה. אתה חייב לקחת, אני לקחתי בחשבון, שעל מה שאני אעשה, אני אספוג. ושהדרך שלי תהיה הרבה יותר ארוכה, והיא הייתה הרבה יותר ארוכה. הרבה יותר ארוכה. ואם מישהו אחר או מישהי אחרת היו עושים את התפקיד שלי, עם אותם ההישגים שלי, הם היו נחשבים למנהיגי הדור. אבל אותי תמיד חיפשו. וכשבאתי לרשות השנייה, חודש אחרי, עשו עליי תחקיר, שהכותרת שלו הייתה דבושקה. כאילו, לא מצאו עליי כלום, אז התייחסו לשם המשפחה שלי. והדרך הזאת הייתה ארוכה. צריך לקחת הרבה מאוד אוויר. אני חושב שמצא דרך להפריד בין איפה נכון. את עם הדיגיטל ואיפה נכון. את עם הערכים. לגמרי, לגמרי. ואני יכולה להגיד לך שבשונה מכולם אני לא בדיגיטל. אני בהחלטה מודעת לא בפנים. יש אנשים, נורית, שיכולים לשלוט בהפרדה, אני צריך להיזהר בהפרדות, כי אוקיי. אני עלול להתבלבל. אני כל הזמן אומרת לסטודנטים שצריכים להיזהר, צריכים לשמור על המקומות האלה. לגמרי. ולא לעשות הפרדות, אלא להשאיר לרוחב את הערכים שלהם, ולשלם מחיר על ההצלחה. אז אני רוצה רגע להציע פרספקטיבה אחרת ברשותכם. בבקשה. א', אני כרגיל, הדיון הוא מרתק, אני אף פעם לא עייפה מלשמוע את נורית, באמת אני מסכימה באמת הרבה מאוד מהדברים, ודווקא אני רוצה להתחבר מהמקום מיכאל, שאת אומרת, אתה אמרת שכולנו עלולים להתבלבל. עכשיו, אני רואה הרבה פעמים שגם בתקשורת הכתובה, לא הדיגיטל, אנשים מתבלבלים, מה שנקרא, לא בדיוק בודקים, משמיצים אנשים אחרים, ולגבי הדיגיטל, מי שבאמת נמצא עמוק בתוך הדיגיטל, אז, ואני חושב שגם אתם, כאילו הסטודנטים שלנו, שאתם עוסקים בזה, אז הדיגיטל דווקא יש לו את היכולת לקדם אג'נדות מאוד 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 חיוביות גם, חברתיות, ופעילויות למען קידום של מניעת סיכון מכל מיני דברים, וטיפול באוכלוסיות מוחלשות. בסוף, אני מתחברת למה שבאמת אתם אומרים כאן שניכם, תמיד מאוד מאוד קל להתבלבל, ברגע שאתה שולט כאילו פתאום במקלדת, יש לך אפשרות, אתה יכול לעשות, לנצל את זה גם למטרות שהן אינם ערכיות. אבל אני חושבת שדווקא הדיגיטל, יותר בעיניי מהמדיה המסורתית, מצליח לקדם אג'נדות ערכיות היום. ובאמת, בקטע, בעניין הזה, לא חייבים להיות נשכנים בדיגיטל. אני חושבת שאנחנו, הקריאה האקדמית אונו, למשל, כדוגמה,
מקדמים בדיגיטל בצורה מאוד טובה הרבה מאוד דברים, גם דברים חברתיים. תראו את מה שטניה ואתם כאן עשיתם עם האונוטוק. זה לגמרי לגמרי פיור דיגיטל, ויש פה הנגשה של ידע, יש פה חיבור בין אנשים, ושומרים, ולכן אני דווקא חושבת שהדיגיטל פתח פתח, באמת, להרבה מאוד פעילויות מאוד מאוד מקדמות ערכים, אבל צריך לזכור בסוף שאנחנו בני אדם, וכל אחד בכל כלי שהוא משתמש בו, שידע לשמור על הערכים שלו. נורית, הערה על מה שאמרת קודם על מיכל, אז קודם כל, צדקת, מיכל, תודה. אני חוזר לביטוי שמכל מלמדה השכלתי, ונורית אמרה את זה קודם, אבל כשאת מדברת, אז זה נכנס פנימה. אני חושב תודה, מיכל. תודה לי, את זאת שעשית את זה, לא אני. וטניה צוחקת, אני רואה את זה עם מיקרופון של הסגור. מה שהזכרת לי, זה שדיגיטל הוא דו צדדי. זה לא רק מה שאתה עושה, והסכנות שבזה, אלא מה שהזכרת לי, זה שלדיגיטל יש את הצד השני. והפחד שאת הזכרת לי, זה הנזקים שזה גורם, לפחות בקטע שלי האישי, הנזקים שזה עשה לי, שלא ידעתי עליהם מראש, הכעס, הרייג', האמושנל סטרס, שזה גורם mm-hmm. שלא הייתי מודע לו, אולי בנאיביות. למשל, כשגיליתי שחברים ישראלים שלי, שנורית את חלקם וגם את מיכל מכירים, שהיו בתפקידים מאוד בכירים בממשלות קודמות, עברו מערכות סתנה על בני משפחה שלהם, שלא הייתי חשוף אליהם, לא ידעתי שזה קיים, וכשגיליתי את זה, לקחתי את זה נורא אישית, ונפגעתי מזה כאילו אני בן המשפחה, ורציתי לסגור את זה נורא. ואתה לא יכול, ברגע שאתה, once you're in it, you're in it. ואז באמת נסוגתי, ואני מעדיף היום פחות להיות חלק מזה. זה כמו abuse במידה מסוימת, ואין לנו שליטה על זה. יש אנשים שעושים דברים נוראיים בכתיבות על דיגיטל, ו... לא רק בדיגיטל, מיכאל, לא רק בדיגיטל, זה אחד. אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד רגישה לנושא של יום השואה, כי אני באמת מרגישה שיש פה דור שכבר מה שנקרא שוכח, ואתם הסטודנטים שלי מכירים כמה אני מדברת באמת למשל על הפרויקט של הסטורי של אווה, ועכשיו יש את הוואטסאפ של חנה סנש. פתאום ילדים, בני נוער, מוכנים לשמוע את הדבר הזה, כי פנו אליהם במידי שהם מדברים אליה, שקט, הכלבה שלי פה, עכשיו גם כן באה להגיד את זה. אז... היא גם מגיבה לזה. מי חסר, נורית, מי חסר? מי חסר, ליאב? לא, מי חסר פה עם הכלב של מיכל? מי חסר? איפה סוכה? החתול. החתול של גדיר. אני רוצה שאני אפתח לדקה, היא ננעלה פה רגע, אני הולכת לפתוח לה. דקה, ואז אני חוזרת. תראי לנו את סוכר גדיר. בחוץ, מטייל. הוא מטייל? כן, מיכאל, אני רוצה להגיד לך משהו, דרך אגב, שלמדתי מנורית, שבטלוויזיה, מה שהיה קודם, אוקיי, זה תקשורת המונים. כלומר, אתה רואה, נחשף לאיזשהו משהו שקורה בטלוויזיה, או שקודם כל אין לך איך להגיב שיראו אותך מלא אנשים. זה דבר ראשון. אז אם אתה, עד שאתה הולך ומדבר עם מישהו, יש לך זמן לחשוב ולהירגע ולא ישרות להתבטא. כשזה בדיגיטל, זה אמנם תקשורת המונים, אבל זה גם אחד על אחד, כי כל אחד מחזיק את הטלפון שלו ומקבל את המסר שלך. ובקלות, בלי לחשוב, הוא יכול להתכתב איתך וגם להוציא את הקו שלו ישרות. בלי בכלל לחשוב, אם הוא מזיק, אם זה נכון, לתת לעצמו רגע, לאבד את הדברים, להסתכל מכמה נקודות מבט, ולכן זה ייצר בדיוק כמו שאמרת, כל השיימינג, כל הקלות יד על המקלדת, וזה מה שיוצר את הרוע שיש היום בחברות לצד החיובי גם. מסכימה לגמרי. נורית, זה אותו קטע שאמרתי, שמי שזה, שהוא מרגיש שהוא לא לגמרי מצליח לאזן את זה, אז אולי עדיף לו באמת. אני יכולה להגיד לך מהניסיון שלי, שואלים אותי לא מעט פעמים למה אני לא בטוויטר, כי אני יכולה לצייץ משהו שאחרי שעתיים אני אצטער עליו.
אז אני מעדיפה לא להיות שם. מעדיפה לא להיות שם, אני מעדיפה לשמוע את ה... זה הדבר הראשון. הדבר השני, הדיגיטל בעצם יצר אצלנו איזשהו תת מודע שאנחנו חייבים להגיב לכל דבר שקיים. זאת אומרת, כל סיפור שעולה בפייסבוק או באינסטגרם, מה שאנחנו רוצים להיות שותפים לו, אז אנחנו מגיבים. העודף תגובה מייצר בדרך כלל את כל המנגנונים האלה שהם בעייתיים. כי אם אני קראתי בעבר כתבה בעיתון, אז יכולתי להגיב באיזושהי שיחת סלון או בארוחת ערב, אבל בזה זה נגמר. כאן אני יכולה להגיב לנשוא הכתבה, למי שכתב אותה, לעיתונאי, אני מרגישה צורך אתה יודע, אני בעניינים, אם אני מגיבה לכל דבר, אם יש לי מה להגיד על כל דבר, אני בתוך העניינים. אני חלק מהמציאות שמתגבשת פה. ולכן זה גם בעייתי. היום בתחושה זה מי שלא נמצא בדיגיטל לא קיים. אני לא יכולה להתמודד עם האמירה הזאת. יש בה גרעין של אמת. ודאי לדורות של גילאי 30 ומטה. זה לא הגילאים שלנו. הגילאים שלנו אנחנו יכולים גם וגם. הגילאים של 30 ומטה הם כולם כבר שם. אני חושבת שהחובה שלנו זה להעניק להם ולפתח להם מיומנויות, להבין בדיוק את מה שאתה מיכאל דיברת עליו, כדי שידעו להשתמש בזה נכון, כדי שזה יהיה לא כך דום לחפור בו, אלא בדיוק הפוך. איזה כלי ליצירה של חברה ערכית, ערכית יותר, והלוואי ונצליח, לא יודעת להגיד לך. אני חושב שמה שעולה בדיאלוג בין מיכל ובינך נורית, ושוב, זה מחשבות חדשות, לגביי לפחות, זה הצורך אולי לאלה שנפגעים, לא מתוך כוונה שהם פסיבית נפגעים, הצורך לעשות כמעט כמו פוסט-טראומה. סדנאות של אלה שזה כן יכול לשמש להם כלי, וצריכים להשתמש בהם מקצועית, שלא ייקחו את זה למקומות שזה גורם להם לסגת, אלא ידעו איך להתמודד עם זה, להתגבר. כי אנשים שכותבים את הטראש לא מתכוונים לפגוע, או כן, אבל יש דרך לצאת מזה. לא צריך לעשות תרפיה רק בשביל זה, אלא פשוט למצוא דרך, בין אם זה במדיטציה או ארגז כלים, לעבור הלאה. לא לסגת לגמרי מזה. נכון, מיכאל. אני גם מסכימה איתך. מסכימה לגמרי. אני חייבת, אנחנו כן, מיכאל, איתך. כן, לא, אני פשוט באמת, אם אנחנו רוצים היום להיות באמת אנשי שיווק מובילים, כמו שאתם רוצים להיות, ולהתחבר לחיבור הזה בין ביזנס, טכנולוגיה ושיווק, אז בלי הדיגיטל אנחנו לא יכולים, אנחנו בעידן של טרנספורמציה דיגיטלית, כעלי המטרה שלנו, דרך אגב לא רק הצעירים, היום גם המבוגרים, מאז שהם למדו בקורונה שבליל הסדר כדי לראות את הנכדים שלהם, הם צריכים לשבת מול הזום, אז הם גם למדו לצרוך מוצרים בדיגיטל. ולכן בתחומים שאנחנו בחרנו, ואנחנו אתם כמובן הדור שרוצה להצליח בתחומים האלה, חלקכם כבר באמת מצליחים וכו', אז באמת אנחנו לא יכולים באמת שלא להיות בדיגיטל, אבל אנחנו כן צריכים לזכור שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו כבני אדם, ולשמור על הערכים שלנו כבני אדם, והיתרון של הדיגיטל שלפחות הוא דו-כיווני, שכותב העיתונאי משמיץ את איש הציבור, שהשמיצו את נורית דאבוש, אז אפילו היה קשה לה להגיב. אז אני חושבת שבאמת העולם השתנה, אבל מה שחשוב זה שתמיד נשאר בני אדם. נכון, זה משפט מאוד יפה, ועם המשפט הזה אפשר לסיים. פשוט להיות בן אדם ולהסתכל לאנשים בגובה עיניים. לגמרי. נורית, אנחנו ב9:20 דקות, היה מהמם, היה ממש רבה. כיף, אני מאוד נהניתי, תודה רבה לכבוד, לך. לכבוד היה לי. תודה רבה מיכל גם שעלית. טניה, תודה רבה, אנחנו נפגשות מחר. מחר. אין לי מילים להודות לכם, כן. לכולכם. נורית מחר, בואה לפגוש אתכם בקמפוס. כן, בואה לפגוש אתכם. לגמרי, נורית. בכיף, באהבה גדולה. מיכאל, תודה רבה, היה לי לעונג. ורחלי, שמחתי שאלי. רחלי, שלום לך, איזה כיף לפגוש אותך. שלום וברכה. מיכל, ממש כיף, בזכות אחותי רחלי, גם אני. והנה ציפוש, וואי, איך אני אוהבת את החיות האלה. גם נורית, ממש נהניתי לשמוע אתכם. איך אני אוהבת את החיות האלה. כל כך התגעגענו, אין דברים כאלה, באמת. כן, אני פספסתי את הפרסום בפייסבוק, אז ישר רחלי אמרה לי, תתחברי מהר, אמרתי, אני על זה. כן. חברות, תודה רבה, שיהיה לכם היה מרתק. טוב, תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.
תודה רבה, ויום הולדת.